יש לנו למעלה. שנייה. זה כתובת פה להר. מה קורה, רזי? רזי, אני אביר. אחרי העלייה. אחרי העלייה, כן. כולם שפוכים. לא נעים, צלם את העלייה עצמה. עכשיו ישראל עם הקאנטי. Okay, which is here, and now this is not clear, the other mountain. See, this is clear, because we can see very, very good, the mountain is snow. Snow, this is the where name, is Veronica. Snow? Veronica? Yeah, here, but this is not clear. Yeah, and this, the meters is at 5,100 meters, the snow. Yeah, but this is, the here, please, the here, the flat, the outdoor, and 10 minutes down. The after is flat to camp. Okay, the here the more walking is and a 2 hour more. Okay, 2 hour more, this is camp. First or second? Yeah. What? First camp? First camp. And the second? Second or smaller. And Sabarin. Okay.
אלדריש, מה קורה? לא יודע. מה, אתה מצלם את הקבוצה? ראית איך אנחנו מובילים? כמה? כן, תנוח, מה הקבוצה? תראי איזה נחל בואו נצלם. מה אנחנו? בוקר טוב פרו, שעה 6:45, אנחנו כבר יוצאים לדרך. הישראלי המצוי. יאללה, יאללה. המפל קל. נחל אכזיב. איפה היא? לא, חלק מזה לנו. טרנקיל, אחי, לאט לאט, לא. מה זה לי, רזי? מה? בסדר, חיה? חיה, כן. זה מה קרה לקיץ שלי בגלל חניות. מה? נילה ניר, הוא יודע מאיך הוא יצלם. לא צריך סתם, בעלי. יש לנו עוד אחד, אנחנו חפש אתכם באמת. It's a long group. What do you think? Our group שט. אתה מצלם את הטושי פה? מצ'ו פיצ'ו. מצ'ו פיצ'ו. לא קל. אורן זה קל, אורן אמר שזה קל. אחרי 700 מטר עלייה נשארו עוד 500. קול קטן. גיל! לי! גיל! גילי, תראו איך הגיע לך פה. איך הגיע? וואלה. מריצה? אמרתי לך שזה יהיה בנה. שכל הדרך שפוחד, נראה לי שמישהו פה... חמישה צעדים האחרונים עם חיוך. קקי טש. אנשים נשברים, רוצים לגיעות באמצע העלייה. תראה פה עוד המצמח. מי מצא עליה? ברח לעשות. יש לי כאן כוח לזוז, אה? אלו היו, לא יודע, תהליך העברת עוגיה. שוב נראה את השלבים. שוב נראה. זוש, אתה רוצה לספר לנו? גובה 4,050 מטר. 4,050 מטר? ככה כתוב. שום סיפורים. עד שאין עוגיות, אין סיפורים. דרך למצ'ו פיצ'ו? כן, ו? חיה? אנחנו עכשיו עלייה של 1,200 מטר. 1,200 מטר. ענפית, לא מוכנית. אפשר לראות אותה מכאן למטה? לא נראה לי. הנה, יש פה איזה צ'ולה שמוכרת לנו שתייה ואנחנו קונים אותה. צ'ולה שמוכרת לנו שתייה? כן. אנחנו עושים אותה, קונים את זה בהיסטריה. הנה הראשונים שהגיעו, רז, אורן הגיע ראשון. אני קודם זורק דברים לתוכו.
דני, אתה חי? חיובי. יובל, חיה. קטן, אה? הנה, והוא מגיע, סמך מפה גבעתי. הוא עשה את זה. סגול לא יורד במים. מי פעמים את חקרים במוצילה? סגול לא יורד במים, הטובים לסגולה. קשה, קשה, הוא מחייך, אבל זה בהחלט קשה. ניר, מה אתה רוצה לספר לנו? הוא עולה לחולצה הסגולה, תמיד הסגול, הגרביים הסגולים, העיניים הסגולים. שימו לב, תלמיד אותי פותח לו את הפנטה. אה, רגע, רגע, אתה פותח לו פנטה? שנייה. פנטה. איפה, איפה? הנה, הנה, הוא פותח לו את הפנטה. וואו, והנה הוא לוגם, הוא לוגם מהפנטה והוא עשה את זה. ניר, מה אתה רוצה להגיד לנו? משפט ראשון. כל מי שמלחם. יאללה, פתחו לי את השושנה, אחי. כל הדרך, רק זה מה שנתקע לי בראש. כבר שיממתי את עצמי לגמרי. אותם בדיחות. קרו לי כל הבדיחות, אחי. שני מטר לפני הסוף אנשים פה מתיישבים כי אין להם אוויר. גרו פה 4,000. שם עוד ללכת. לבחורה הזאת נשארו עוד 10 מטר מקסימום. הנה המדריך שלנו. עשינו דרך לא קצרה, אה? בהחלט. זה לא נגמר. איזה גובה. עוד לא גמרנו. זה הגובה שאנחנו נמצאים פה עכשיו. בואו לתמונה, קדימה. עדי, אני רוצה להצטלם. לא יודע, עד כמה את באה לבוק? עולה מדרגות האינקה שפתחו בפרי בכמה מדרגות שמובילים למצ'ופיצ'ו. עכשיו אנחנו יורדים. יורדים, והברכיים כואבות מאוד. טוב. אנחנו נמצאים בשיח של מלכה. נקרא שיח מלכה. זה אתר אינקאי קדום. פה נהגו לעשות את טקסי הבר מצווה. זה האולם המרכזי. טוב, נמצא איתנו במקרה פה המדריך הספרדי חוסרוויס. לימינו. וזה הפלאסיק. שרוצה להסביר לנו. לקאזה דה לאינקאס אלא דוס מיל אנוס אטראס הקאס טבא לקאזה דה לה חתונות. יש בר מצווה עכשיו ואנחנו נראה איך אייקה חגגו לו את הבר מצווה. אני תעמוד באמצע. תעמוד תרקוב אותך בערבי. תעמוד פה שם. טוב. מצודת האינקה. יאללה.
צריך את יום אחד לדיסקוטק, לנוח. יש את יום שלישי, יש את יום שני, יש את יום שלישי. ויוצא עם דיסקוטק. אורן, נהיה שם מגיע, מתחיל לחפש את הפרק. חפש, פליז, לא משנה איזה. איזה קנוק קאמרה, איזה מצלמה. איזה מזל רץ שלא עשינו את היום בשביל בוליביה. שוב, שוב טוב. לשם אנחנו עולים אחר. יא, כן? אנחנו רואים פה זה את האינקה טרייל. הנה. מה, שנלך מחר? דרך עתיקה. לא, למה היום? En tiempo de Incas para comunicarse. Between the two. Dame tu germano. Estamos y mañana por la mañana. Vamos a visitar también estas ruinas. Okay. I will see tomorrow these ruins too. It's not too strong, it's fogly. זה המדריך. ¿Cómo les comunicaron con la piedra? זה המתורגמן לעברית. Entonces, esto vamos a ver. Vamos a ver este ruina, este punto de comunicación. Sí, mira. El mapa. We see now the point of the ruins. Yeah. אנחנו עכשיו רואים פה על הבוקר. העננים עוד לא התרוימו. מדהים פשוט. אפשר לראות את זה יותר מקרוב. פערים המופלגים. זה מצלמה קצת רואית קטר לי. איזה יופי. כולם עסוקים עם האוהלים שלהם, אנחנו רואים פה את טל ודורון. הנה האוהל של אלון ורונית. בוקר טוב, אלון. בוקר טוב. בוקר טוב. הנה רז עכשיו אוכל. לאכול זה בריא. הוא מתקרב לרז. מה זה רז? סבצ'ים לדרך. אז למה אתה אוכל עכשיו? הנה האוהל של... כן, הנה אורן, אדווה, ניר, איפה האוהל שלנו? שם, על סף הצוק. כולם עסוקים בלפרק את האוהלים כרגע. אני צריכה לעזור עוד מעט. כבר אחרי ארוחת בוקר שכללה פופקורן, שוקו די מגעיל. ולחניה. אנחנו ממשיכים את האינקה טרייל בירידה תלולה. כבר הפסקנו לספור את המדרגות. מרוב שיש הרבה. אוי, עכשיו מתחיל לרדת גשם, זה לא כל כך בריא שאני מצלמת. תכף אנחנו נראה את רז יורד. הנה, ירידה מאוד מאוד לא בריאה לפרקיים. אם היינו מצלמים את שאר הישראלים או את שאר בכלל האנשים, כל ירוק מסביב. ירוק, ירוק. אנחנו נמצאים בתוך ענן ויורד גשם. הנה רז כבר יושב בנוח. מה יהיה רז? כבר מתייאשים? טוב, אני אצטרף אליו. לא מסוגל יותר. אנחנו נמצאים כאן באינקה טרייל, אוכלים ארוחת צהריים. תקשיבו, זה משהו.
רגע, יש פה קידוש. שנייה, שנייה, אורן, לא שומעים מילה. הנה, יש קלוזאפ על אורן. יש יין ש... רז פעד. זהו, זה היה הקידוש? טוב, יאללה, שירים של יום שישי. ניר, שירים של יום שישי קצת. היום יום שישי, היום יום שישי, שבת שלום. חמש וחצי בבוקר. 21, הנה אנחנו רואים את הקבוצה מגיעה. ועוד שעה במצ'ו פיצ'ו. רגע, אנחנו רואים את הזריחה עוד מעט. העננות פה חסה את הכל. חבורת ישראלים משתתים דני רובס על הבוקר הוא שפה את השעות יש בלי רז, מה שומך? איפה תראה זה? זה רגיל אחרונה מה האחרונים תמיד בסוף? הנה היא עוד אהבה עצמה מצ'ו פיצ'ו, מעונן חלקית, מעונן עד מעונן חלקית. כל פה מכוסה בעננים. פה כולם נמצאים, מחפשים שהחכים שלנו יתפזרו. נראה לי סוף סוף בפוזה טבעית. הבית שם או ממול? ההר הזה? אה, אתה רציני? אפשר לקבוע לא טבעית? לאן אנחנו מגיעים עכשיו שעורכים לבית? לא, אבל מאיפה אנחנו באים? יש לי פה מלמעלה? זה מפקר שלך לא רוסות? כן, זה רעייה אתה מביא אליי מה, קורה יפה בזום מלא בזום מלא עוד כך גדולה בזום מלא עוד נכנס ללעיים פריות ו... נראה יותר ציפור בתצפית על המצ'ו פיצ'ו
מעוברת מחפשת אוכל. שוב אנחנו בתצפית על המצ'ו פיצ'ו. רואים המון כרגע. המון. אז אנחנו יכולים לראות את המצ'ו פיצ'ו. עכשיו למטה, צד שמאל. אנחנו רואים את הבתים היפים, את ההריסות. יפה. Like this one, coca leaves. All these terraces are the farming area. No. So these terraces made the city. Self-sufficient food. No. The population was 100%. It's according to the numbers of the rooms. Probably each room will live in 3-2 persons. So if we make it normal, it must be. No, 3, 2, 800, 700, no more. That's the living area. That's the living area, because that's not very good made. Look, with windows over there, it's not very good made, look at it. It's very easy to recognize on the street which were temples and which were houses. If you see Bay with me, for example, if you see the temple over there in the right shape, that's the most important location of the street. That's the temple of the sun. No? That's because the kings were the ancestors to the end of the world. The water too much fish is coming from the nature of the spring water. Behind this village is made of this panel for water. It's running from over there. It's giving water to this area. And we'll see over there liturgical baths on the side. All of the rocks to build this place. Did you see the pyramids over there? There are people over there. On the top is situated the sun dial, sun clock. This holes? Where good. It's still above the landslide. Now the water, this is our work in this day. Knowing this is our work in meaning, almost every day. No, so here. Altars also for putting. Of course, the first one was for religious purposes, for taking a bath of purification and ablution. The first one was probably a temple for the water. No? This is almost probably for religious uses. These other fountains were for domestic uses. Look at, I have to tell you this one. It's natural rock. It's a living rock. They carve it in the same mountain. You know, they give a little inclination to do more acid than that, running water. And look at the detail over there. They divide it into branches for stopping the speed of water. You see it there? It's divided in two. And in this way, to stop the speed and to do more acid. There is a little hole here. That's it. Thank you.
airplane to the Mother Earth.